لورت شون دبر هني مر لخ لورت سكول هي بس بارا بقعل شلخ هي قاعد بس عروت وبذكهن هني شلخ تشم شنو لتنظيم هقط في شريف هبيس في دقيم اخ ما فيها كذا كشه شكت شكت אתה רוצה שבנות ירוצו אחריך? לא, אני רוצה שאריק שרון ירוץ אחריי שילך מאבו סנינה ומחברון הקוץ השריף הפיס אבדה טרוז אריק ירוץ איזה הומור מהמם תודה רבה, אני גם מדרן תגיד לי כמה זמן ייקח לעשות ממני גבר נאה, מקסים ויפה ממש יפה ממש, נאה ממש 5-6 שנים אבל לעשות ממך גבר ייקח לספר שלנו, למלבישה שלנו, לסטייליסטית שלנו כמה דקות? אם אני אסכים, יש לי אצלך איזה סיכוי קטן? אם תסכים ואחרי זה גם תתאבד, אז אין בעיה. אוקיי, אני מסכים. יאללה, תביא את התנזים, את הבגדים. סליחה. את הבגדים. כן. בבקשה. אני פה רק בשביל לדחוב. טוב, קדימה. תכנס מאחורי הסיכה. כולם יתקלו בך שם. תהנה ותבלה. תודה. ובשקט שיש. אני בלחת. القدس الشريف بيست اوف ذا جريف עוד כמה דקות אנחנו נוכל לראות את יאסר ערפאת אחרי המהפך רגע אתה יודע חכו לנו אל תדאגי אח אח הם עושים לי שערות מהפנים עם פלייר القدس الشريف עושים לי אינתיפאדה על הגבות אל תתלושי שערות מהביצה לא לחמצן לי את הרסים אח אח הבן לאדן הם מורידים לי שערות מהגבי בשעבה טרמית הצילו, אך, ברגותי! מהמם, פשוט מהמם. אתם לא מאמינים איזה שינוי חל באורח שלנו. יאסר, אתה מוכן להרמת הווילון? אני מוכן להרמת הווילון. הגרביונים נפלו לי, החזייה לא עליי. איך רס? זה הזמן להרים את הווילון. בוא נראה את המהפך. היי, זה לא אני, זה חנן השראוי. וואי, מה זה? מה עשיתם לי? אני רוצה לחזור להיות כמו קודם. שמעון שיר ביתך עודד אמר להרים ידיים קוץ שריף הפיסה